יום חג לענק המחשבים אינטל, ובייחוד לשלוחה הישראלית שלו, החברה חשפה הערב את המעבד החדש שלה, שיהיה המוח של כל מחשב ניסה בעולם. המעבד פותח ומיוצר בישראל. מוטי עדן. שמחה גדולה היום במפעל אינטל מחשבים בחיפה. במעבדות החברה בארץ הגו, פיתחו ומייצרים את השבב והתקשורת האלחוטית למחשבים הניסיים החדשים. שם הטכנולוגיה סנטרינו. השם הישראלי לשבב בניאס. מעתה והלאה כל המחשבים הניסיים יהיו מהירים יותר, קלים הרבה יותר, והתקשורת האלחוטית המתקדמת שפותחה עבורם, כאמור גם במעבדות החברה בישראל, תאפשר לתפעל אותה מכל מקום לכל יעד באמצעות הרשת הסלולרי. השיטה איך לבצע, איך לפתור את הבעיה של לתכנן מעבדים ופתרונות תקשורת למחשבים ניידים, באה מפה, נדחפה מפה, ובעצם אנחנו נשכנענו את חברת אינטל בעצם להעביר את האסטרטגיה שלה לכיוון הזה שאנחנו פיתחנו אותו. זה 8 אינץ', זה 12 אינץ', זה אחת פיסות הוויפרים הראשונות שיש ב-12 אינץ' בעולם. בכל שבב מתוך המאות שרואים בתמונה הזו יש 40 מיליון טרנזיסטורים. אפילו המפתחים מתקשים להאמין במספר הזה. מאות מהנדסים של אינטל עבדו על הפיתוח כ-5 שנים. פתרו כאן בעיה של אורך חיים של סוללה וחום הנפלט ממחשב, באמצעות הקטנת האספק. אינטל ישראל באמצעות הפיתוח הזה לא רק שלא פיתרה השנה עובדים, אלא קיבלה חדשים. ומהיום כמעט כל מחשב ניסה בעולם יהיה בעל לב ישראלי.